הנה הם באים, השדים האדומים, הפועל תל אביב, הפועל תל אביב. שלום וברוכים הבאים לפרק מספר 8 של פודקאסט הפסנתר האדום, פודקאסט לאוהדי הפועל תל אביב בכדורגל ובכדורסל. האמת שלפני שנתחיל את הפרק הזה אני רק אגיד שבפרק הקודם העלינו פרק עם נבו יעקובי, הבן של חזי יעקובי זיכרונו לברכה, והיה פרק מרגש בטירוף. נבו הוא באמת נער מדהים שדיבר כל כך יפה, מי שלא שמע אני באמת מזמין אותו לשמוע את הסיפור של חזי ושל נבו עם חזי, וגם היום יש לנו פרק מאוד מאוד מיוחד, אנחנו מציינים עשור למותו של אורי שלף היקר, ואנחנו פה קודם כל עם פיש. מה נשמע פיש? טוב, מה קורה? היה פרק מעולה עם נבו, האזנתי, אהבתי, אני זוכר את האירוע, אני ראיתי שם בשער 7 לא רחוק, ואני בדרך כלל לא הולך ונשאב למקורות כאלה, אבל משהו גרם לי כן, סיפור קשה ועצוב, לפחות מזל שהוא מקבל את החיבוק הזה מהקהילה, שלא נצטרך חיבוקים כאלה, אבל מכירים את עולמנו, כנראה שכן נצטרך, לפחות שיש את הקהילה שתהיה שם. לגמרי, נבו, אוהבים אותך באמת, את המלך, ואנחנו פה עם שני אורחי כבוד, חברים מאוד קרובים של אורי, שמחוני, גלעד שמחוני, אגדת המועדון של הפועל אוסישקין תל אביב. מה שלומך? יכול להוריד את אוסישקין, אגדת הפועל. יאללה. אהלן אופיר, אהלן פיש, ויחד איתנו פיתה. אני חבר של אורי, וחלק ניכר מהחברות שלנו הייתה שסביב הפועל תל אביב. עכשיו אורי מתקשר עם הכדורסל, אבל בעיקרון כדורסל זה היה נחמד, הוא הבין בזה וזהו, אבל האהבה שלו האמיתית הייתה הפועל תל אביב כדורגל. מבין, בשביל זה אתה פה, אנחנו לא יודעים את זה. הנה, סקופ על הדקה הראשונה של הפרק. ומי הוא הכי אוהב? איזה שחקן אחר? שלום תקווה. זה הכל. שלום תקווה, גם כשהוא היה לא חשוב מה. עולה דקה 70. לא, אני אומר גם אחרי שהוא פרש. שלום, הוא היה רואה אותו ברחוב, היה מתרגש כמו איזה ילד, אולי יכול אפילו... איזה שפם. היה ממש, כן. לדעתי, סיפרתי פה פעם, לא בטוח, כבר הרבה פרקים, שבצעירותי בערוץ הספורט נשלחתי לסקר את משחק הפתיחה של האצטדיון בנתניה. ואמרו לי, תאגד אגדות באהבה ביציאה. וטק, אני נופל על שלום ואבי תקווה, אחד ליד השני, יושבים, וזה עד היום אחד הדברים שאני הכי זה, ואני מתחבר לאורי בקטע הזה, שלום היה... צריך פרק שלם רק עד שלום תקווה. תביאו אותו. וואי, חייב. הלוואי. לא, אבל בכלל אורי... מקווה שהוא הסכים, הוא מאוד אחבאי לכלים כזה, והוא לא אוהב את האור, אז הלוואי. אבל עזוב, זה פרק על אורי שלף, שלום תקווה נשים אותו בכבוד במקום המונח. הוא היה הולך, הקבוצה הייתה נראית בשפל של החיים שלה. זו הייתה תקופה כזה של סיני, אחרי סיני, קבוצה נוראית. ואורי היה הולך, והיינו מקבלים בדרבי 4 חתיכות, והאוהדים כבר לא הולכים. והיה אומר לי, אני הולך. ואז היה דרבי של 4-2, והוא היה שם, והגיע לו. זאת אומרת, אוהד באמת, בכדורגל, נאמבר 1 של המועדון. יותר מהרבה אוהדים. וגם ככה הוא הגיע כשאוסישקין נחרב, כאילו. אז הוא בא לשם כדי לקחת מהפרקט, זאת אומרת, הוא היה בשוק. אז הוא הלך, הוא רץ לשם, ושם הוא החליט שהוא מקים את הקבוצת כדורסל, תכלס. מה שקרה. בואו נתחיל מההתחלה, איך הכרתם את אורי, איך הכל התחיל מבחינתכם, בחברות שלכם? את אורי הכרתי בתור ילד, המשפחות מכירות, אביו זיכרונו לברכה, משלף היה בכיר באיגוד הכדורסל, יושב ראש הוועדה המקצועית. גם כן אגדת הפועל. כן, נכון. מי שהכיר בינינו זה נוח רם, שהייתה לו אתמול יום הולדת, והוא היה מאמן בקצ"ל שלי ושל תומר שטיינאוור, ומשפחת שלף הייתה באה לקיבוץ לבקר, וככה הכרתי את אורי ואת גור ואת אלה, ואת כל המשפחה, ואת אינבל, ואת עמי ואת נילי, ולנילי הייתה יום הולדת שלשום, אז מזל טוב גם לנילי, הכל מסתדר, ודרך אורי הכרתי את פיתה, אז, והביאו אותי עוד פעם לסיבוב הבא בהפועל תל אביב, אז החברות שלנו התחילה בתחילת שנות ה-90, היו 3 אנשים שהיה להם מפתח לאוסישקין, שחור, שהפרגנתם לו, וגם אנחנו בעמותה הפרגנו לו כדי לעזור לו כן. עכשיו, ועמוס, ואורי, לאורי היה מפתח לאוסישקין, אז אורי היה פותח לנו, היינו באים לשחק, אורי אחרי 5 דקות היה עובר למתיחות, לנוח, אבל היה אולם, היינו משכים שעות לשחק ולשחק ולשחק, ואורי היה שוכב בפינה, ומיר הערות, הערות כולם נכונות, אבל הוא היה מיר הערות, הוא לא משחק. איזה עמוס, אח של חמיס. כן. שהיינו אצלם בחג הקורבן, אני ואורי ביפו.
כן, הלכנו שם לעמוס, יאללה, אתה היית איתנו? לא היית איתנו. כל אחד עם אחותו, קוראת בקפה, וזרקנו את הבטח, יאללה. כן, היינו שם, עם עמוס. ואתה איך הכרת את אורי? אני ואורי היינו בצבא, היינו במוצב, שנינו בני 18, כאלה, לא מבינים מהחיים שלנו, שניים. המוצב עוד שלנו, של ישראל? של צבא ישראל, בדרום לבנון. אז היינו שם במוצב, קראו לו הדס. אנחנו היינו חיילים, גמרנו טירונות, עשינו איזה קורס של איזה חודש, וזרקו אותנו שם לחורף, ובכלל לא הבנו כלום מהחיים שלנו, וזה, לא אותנו שם לארדוב למעלה, כפור אימים, ואני והיינו שני חיילים יחידים שם במוצב, שהיינו עדי הפועל, שאז זה לא היה איזה משהו זה, גם היינו הכי צעירים, גם היינו באותו ראש, כי היינו הפועל וזה, והעיתונות המקומית של העיר, כל תל אביבים כאלה של זה שהגיעו לאיזה מוצב חור בצפון, ושם התחברנו, ואז יצאנו הביתה, אחרי זה הוריד קצת פרופיל, אבל היינו בתקופה באמת קצרה, ונהיינו חברים מאוד טובים, ואז זהו, נהייתי חבר טוב שלו. רגע, פיתה, אני חייב לשאול על מהות הכינוי פיתה. כן, עברנו יותר מדי זמן בפרק לפני שנגענו בזה. פיתה זה מהתקופה שלי שהייתי שחקן כדורסל, קצל. וזהו, והיה לי פעם איזה תקרית, זרקתי פיתה עם שול, סתם שטויות כאלה. נתקע לי, זה משהו מגיל 10, 11, 12. היום אני, תשמע, בקושי מכירים אותי בשם שלי. פיתה זה פיתה. מה השם? או שזה חסוי? לא חסוי, איתי. כי אמור, כשהיה רוצה לעצבן, היה אומר לי, איתי. אבל גם אמא אומרת פיתה. כן, כולם אומרים, היום איתי. היא הציעה את השם והיא קידמה אותו. לא הציעה, מהחבר'ה, גדל. זהו, בקיצור. וזהו, ואז הכרנו. והתחברנו, היה חבר אח שלי, ממש, יותר מאח, באמת. אח מבחירה, אני קורא לזה. יש אנשים שהם אחים מבחירה. כן, לגמרי, ממש. לפני שניגע בעניינים של הפועל סביב אורי, אני קראתי, לא ידעתי שהוא היה עורך דין במקצועו. כן. והוא עשה עם זה משהו שהוא שם את זה בצד, כאילו, אני הופתעתי לראות. הוא עשה את זה משהו ושם את זה בצד. אשכרה. כן. וואלה. תשמע, לא היה לו כוח לזה, לעריכת דין, זה לא היה בשבילו. הוא היה טוב בזה, באמת, הוא היה בסדר גמור. אבל זה לא, יום אחד הוא אומר לי, הוא הגיש כתב תביעה, אז הוא אומר לי, יואל צ'אל, הם הגישו כתב הגנה, אמרתי לו, אז מה אתה רוצה שהם יעשו? כאילו, היו לו יציאות. הוא לא ציפה, הוא חושב שבזה נגמר התפקיד שלו. אבל הוא היה טוב, נגיד, היית מביא אותו בתור עד, הוא היה עד אחד הטובים בארץ, כאילו, אפילו, ממש, הוא היה בסדר גמור. היה לו ראש גם, תקשיב, נגיד, היה מגיע לתוכנית, היו תוקפים אותו, קוראים לה המנחה הזאת, חברה של גור, מאיה, מערוץ החדשות של הספורט. מאיה רונן? כן. אז היא באה אליו ואומרת לו, אורי שלף. כאילו איזה אחמד טיבי אחרי פיגוע אצל הדתייה הזאת, רב מאיר. האם אתה מגנה את הפעילות של יודע? אמר לה, תשמעי גברת, אני בבית, אני ממחזר. את ממחזרת? עכשיו, היא לא הבינה מה רוצה ממנה בכלל. אז היא אמרה, כן, אני ממחזרת, כאילו לקחה אחורה. אמר, אז אני ממחזר, ואת ממחזרת, אבל כמה ממחזרים? לא הרבה. אז גם אוהדים האלה, הם השתנו וזה, ויהיה בסדר, מה אני אשם? מה את רוצה ממני? אז זה היה לו ראש. כן, היה לו ראש משפטי, זה לא עניין אותו. הוא, תשמע. מה עניין אותו חוץ מהפועל? הפועל תל אביב. והוא היה תותח בספורט, בארגון ספורט, בכלל בארגון. הוא היה תותח בארגון. הוא היה יזם. תשמע, היה יזם, היזמות הייתה בראש שלו. יזמות חברתית. היה כמו עופר ינאי, אבל הפוך. כאילו משהו... הגדרה טובה. זאת אומרת, חדשן כזה, כן? אבל כל אחד עם הראש יענו, אתה מבין? מעולה. וכן, הוא היה חדשן, תשמע. הוא בא לקבוצה. דבר ראשון, אני חושב שהפועל תל אביב, אתה היית באור יהודה, זה... לא, שם הוא הכיר את מוטי אמסלם, ואת מוטי בן בסט, ואת כל החבורה הזאת, ואת תואר. את תואר הוא הביא משם. כן. אז זהו, אז הוא... תראה, אנחנו היה טורניר של הברים בתל אביב. אנחנו היינו בברבר רובוניה. אמרתי לו, תקשיב, תביא שחקנים, כי היה פרס ראשון, תיסע לצ'כיה, לפראג. אז הוא אמר לי, צריך יותר לחשוב, לא להביא את השחקנים, אלא שיהיה לך כיף עם מי לנסוע לצ'כיה. עם מי לנסוע לצ'כיה, אבל צריך לנצח בדרך לצ'כיה. זהו, זה מה שהוא לא הבין. משחק ראשון היינו נגד את הקבוצה שהיו שיכורים, עוד זה, משחק שני כבר היינו גמורים, עפנו מהזה. אז אמרתי לו, כשהוא הקים את הפועל אוסישקין, אמרתי לו, אורי, תשמע, תלמד לקח
מהטעות הזאת, תהיה כמו מכבי, אבל הפוך, זאת אומרת, תהיה ביכולת 6 דרגות מעל הזה, ואז גם היה מאמן, אתה מבין? זאת אומרת, הבן אדם היה מנצח משחקים מטאור, אתה מבין? למה? כי היה לו קבוצה 7 דרגות מעל הליגה, עם שמחוני וכל הם לקחו את הפלטפורמה של אור יהודה, הלבישו על זה מגה סטארים. כן, אתה אומר יזם, אני מנסה לחשוב על עצמי בסיטואציה של הרס אוסישקין, נכון, לא הייתי, נקרא לזה איש בוגר כמוהו, אבל כן, אני זוכר את האירוע הזה מאוד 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 בוהק. לא דגדג לי לעשות את הדבר הזה, ועובדה, ומזל שאתה יכול לספר קצת יותר על הדבר הזה, על ההקמה מחדש, על הבנייה של הדבר הזה? כן, אז כבר עברו 17 שנה, כמעט 18 שנים, הקיץ של 2007, והרסו לנו את אוסישקין, ואורי מרים טלפון, ואומר לי, שמחוני, מרמים קבוצה, אני צריך נגר, שהוא יודע שהוא נגר, וישמור טוב בהגנה, ויעזור לי לעשות סדר במגרש. אמר לו, יאללה, כאילו, אני בכיף, מה נהדר, אני בפנים. אמר לו, מי עוד? אז הוא אמר לי על תואר, שתואר הוא הכיר מאור יהודה, וזה מהסוג השחקנים שלליגות נמוכות הוא יותר טוב מכל אחד אחר. הביא את ג'ורדן, פשוט ג'ורדן. למה? מעניין. כי יש שחקנים שהם בליגה מסוימת הרבה יותר יעילים מאשר שחקנים הרבה יותר בכירים ושמות הרבה יותר גדולים. תואר היה מבחינתו האלפא של הקבוצה, בא, סחב אותנו קדימה, היה נפלא. הוא באמת היה. כן, זה הלך והלך והלך, ורק הלך להתעצם כאילו. כן, ואז הוא אמר, מה דעתך להביא את יואב בר? אמרת לו, יואב בר שחקן טוב. אמר, אתה לא מבין כלום. היתרון, שחקנים טובים יש הרבה, היתרון של יואב, זה שכולם יריבו איתו, ולא יציקו לי. יואב בפנים. ככה וככה, ליקטנו קבוצה, הסנטר היה סוויסה, 1.80 גובה, לשני הצד, כאילו, גם לרוחב וגם לגובה, ואורי לזכותו יאמר, הרי הוא לא הפסיד לעולם משחק, כאילו אנחנו 3 עונות, שהוא בעצם 2 עונות, סליחה, אני מתקן, ליגה ב', ליגה א', בליגה ארצית זה כבר היה שרון, אברהמי, אבל 2 עונות, לא הפסדנו אף משחק, גם שחקנו נגד קבוצות, לא בליגה ב', שחקנו נגד קבוצות בליגה ארצית, ליגה לאומית, שחקנו נגד קבוצות, כאילו בכלל בלי קשר, ניצחנו את כולם. הייתה לו עין, גם לבני אדם וגם לכדורסל. הוא ידע לבנות קבוצה, למצוא את השחקנים המיוחדים, להבין גם מה חסר לכל אחד, לאזן את הכל, מתי להיכנס בשחקנים, מתי לוותר להם. הייתה לו עין, כמו שהייתה בזמנו לישוע רוזי, כמו שהיה לרלף קליין, שאנשים שיש להם עין, גם לנפש האדם, וגם למשחק הזה, ויודעים לבנות קבוצה שהיא הרבה יותר מ10 שחקנים. וכשהתחלתם לרוץ כקבוצה, והתחלתם לנצח עוד ועוד משחק, אתם באתם לזה בגישה כזאת שאתם פיבוריטים, או שזה נבנה תוך כדי העונה? היינו הרבה יותר טובים, אבל הטירוף של הקהל, זה מה שנבנה, וואו. כאילו, באימון הראשון הגעתי עוד עם נעלי כדורסל, כי לא הבנתי מה זה. באימון, התחלנו בקריית שלום, היה שם אולם, איך קוראים? קאנטרי גולדשטיין. קאנטרי גולדשטיין, הגענו שם, ובאים, אוהדים, לאימון, בליגה ב'. כן. האספה בקאנטרי גולדשטיין. כן. האוהדים בטירוף, עם טופים, עם מצלתיים, עם שירים, עם זה. הלכתי, קניתי נעליים, אמרתי, אוקיי, זה הרבה יותר אינטנסיבי, והרבה יותר רציני ממה שחשבתי בהתחלה. האוהדים משכו אותנו קדימה, ועכשיו כשאותם אוהדים נהיו מוקצים, והם עושים להם דמוניזציה, צריך לזכור, החבר'ה האלה, ועוד הרבה אנשים טובים אחרים, אנחנו נגד כל העולם. מה זה כל העולם? שאול אייזנברג, רון חולדאי, ושימון מזרחי. אז היריבים היו מאוד ברורים, זה לא היה פילוג פנימי כמו שיש עכשיו. אלה היו היריבים שלנו, האוהדים היו 100% כולנו באותו ראש, וזה הרבה הרבה יותר כיף לעוד ככה, לשחק ככה, להיות חלק מהדבר הזה. הוא דיבר עכשיו, עלו לי דמעות בעיניים, כי אני חושב על השתי עונות האלה, של תומר לפני 16-17 שנה אחורה, ותן לי להיות בחודש בעונה הזאת, לחוות את החוויה, להרגיש, ובאמת, תן לי חודש מהעונה הזאת, ולהיות בפנים, בתוכו כמו שאתם הייתם, כי אני מודה, אני לא הייתי שם, לדעתי הייתי בצבא, וזה חייל קרבי לא יוצא הרבה, ואין לו
את הפריבילגיה הזאת, ותן לי חודש על כל תואר. באמת, אני אומר, על כל תואר שהקבוצה הזאת תוציא, כי החיים מורכבים, כמו שאתה אומר, החיים מורכבים מחוויות. ואם החוויה היומיומית שלך, כמה שהדובדבן בקצה הוא מתוק, כל הדרך לשם, החוויה היא כל כך מעניינת, כל כך חשובה, הרבה יותר, אתה זוכר את האספה בקאנטרי גולדשטיין, את זה אתה זוכר, אני זוכר עוד הרבה דברים. אני זוכר את האספה בקאנטרי גולדשטיין, אני זוכר בדיוק מה היה איתו באספה בקאנטרי גולדשטיין, אתה זוכר את זה? כן, מה, הוא השמיץ אותנו. אתם יודעים, הוא היה כמו... מעניין, מה היו... כן, בא לחנך את הקהל, אני זוכר שאיך קוראים לו, זה, נו, היום הוא מורה להיסטוריה, לדעתי, או משהו בבנקי, איך קוראים לו, נו, מהקומץ, יאללה, חבשי קורקי לא פה. כן, אני זוכר, הם יצאו עליי, זאת אומרת, יום לפני זה היה טורניר כדורגל בזה, והוא עבד גולדטיים, אתה זוכר את זה? כן. מה, של בוני בזה? כן, בטייסים. דני פרישמן היה שם. גם דני פרישמן היה שם, נכון. בגולדטיים. ונדב הרוכב מרוצים, ואורי ניהל את כל הפרויקט, אורי גם הביא את הרוח שלו למקום, תשמע, כל מקום שהוא היה מגיע, הוא היה מביא את הרוח שלו, את הראש שלו. אין לו ראש זה, גם בהפועל. הפועל נבטא ברוח קבוצות הקלט שהיו באותו זמן. היה סנט פאולי, יוניון ברלין, כל מיני כאלה. אנחנו נסענו באירופה, שמענו, יש קבוצת קלט כזאת, זה, ואז היה גם את הקשרים עם סנט פאולי. אז נתחיל? או שזה עוד קודם? מעניין. לדעתי... תרשום סיינות. לדעתי הקשרים התחילו יותר מאוחר, זאת אומרת, אבל בתודעה ידענו שיש את הסיפור שלהם וזה. לא, בעצם כן, כבר הקשר התחיל יותר מוקדם. אז הרוח של הרעיון הייתה... אז רגע, לפני האספה בקאנטרי גולדשטיין היה טורניר כדורגל יום קודם, מה עשיתם שם שהפך עליכם את אורי? אורי בא, הוא חימם את איזה שני חברים שלי שלא נכללו בסגל שלנו, הוא חימם אותם עליי, עשו פוטו-מנטאז', תמונות שלי מחופש לערפאת, וכל מיני, אתה יודע, הסתה של שנות ה-90, לא כמו היום. שזה, בקיצור, אז זה היה מסוכן. אז אני ברוח התקופה, הלכתי שם לאספה, ובאתי לצאת עליו, והוא התחיל לחנך את האוהדים, אז אמרתי, זה יחנך אתכם, זה שעשה תמונות שלי מחופש לערפאת, לכל מיני זה הבן אדם שיחנך אתכם, אתם יודעים איך זה נגמר ברבין, וזה, הוא לא דיבר איתי אחרי זה, תשמע, איזה 4 חודשים. 4 חודשים הוא לא דיבר איתי, היינו מסתובבים ביחד, אבל הוא לא מדבר איתי, הוא אומר נגיד לשמחון, תשאל אותו, תגיד לו וזה. כן. בוא נפיתה, הדיבור שלך, אני חייב לשאול את השם משפחה שלך רגע, מה השם משפחה שלך? פיתה ברוש, למה? ברוש? כן. יש לך אח יובל ברוש? נכון. אני לא מאמין. אני לא מאמין. אין, תקשיב. אבא שלי זה אמיר רובין, אני לא יודע אם... כן, אתה בנט של רובין, אני לא מאמין. תקשיב, אני ברוש זה... נכון, הוא אמר לי שאתה עושה פודקאסטים. כן, הוא אמר לי, הבן של רובין, יש לו פודקאסטים. תקשיב, ברוש זה, בזה שלי זה גיבור ילדות, כאילו, אני גדלתי עם ברוש בשער 7, כאילו, עם אבא שלי וברוש. ופורדיש, בטח. הדיבור שלך פתאום הקפיץ לי, אני לא מאמין. זה פודקאסט שלך, לא ידעתי. אני לא מאמין. הוא אמר לי, הבן של זה, רובין, יש לו פודקאסטים. ברוש זה אגדה. ברוש, אם אתה שומע, אני עדיין זוכר אותך ואוהב אותך מאוד. עברו 15 שנה בערך, מה שראית 10 שנים, 15 שנים. כן, עכשיו אני זוכר. גדול. טוב, בוא רגע נחזור טיפה אחורה. כן, כי הוא ישר רץ למקצועי, מעניין אותי, לשם אתה רוצה ללכת? כן, מעניין אותי, כאילו, בכלל אורי סביב הפועל איך זה התחיל, כאילו, קודם כל מה היה התפקיד שלו, כי לא כולם יודעים, הוא היה הרי שחקן, מאמן, מנהל, כאילו... הוא היה המוח, תקשיב, הוא היה לא, אני אומר לך, הוא היה המוח. אח שלי, אם אתה מזכיר את אח שלי, הוא אמר, הוא בא אליו, היה לו דירה אורי, הוא גר ליד בלומפילד, ברחוב תרצה. היה לו שם בית, ואח שלי בא אליו לדירה, ואז הוא אומר לו, תשמע, אנחנו נקים... כן, אצל חכמי בבית, בבניין. ממש מטר מבלומפילד. הוא אמר לו, תשמע, אנחנו הולכים להקים קבוצת כדורסל, וזה, ופה, ויהיו חברי עמותה ומנויים. והוא הסתכל עליו כאילו, מה הוא מבלבל את הראש? ולא עבר חודש, ויש לי איזה חבר, הוא בזה, ביפת כזה, של המאגרי מידע, הוא אומר לי, תגיד לי, מי עושה להפועל תל אביב את היחסי ציבור? אמרתי לו, מי עושה ליחסי ציבור? זה הוא עושה הכל. הוא עשה הכל, היה, תשמע, אם הוא החליט משהו, הוא היה עושה אותו. וזה הפועל, זה היה בלב שלו, בראש שלו, וזה נפל עליו טוב, הוא גם היה מקצועי בזה. הפועל תל אביב עלתה ליגה, ארז אדלשטיין, שהיה כבר חם איתם וקצה איתם וכל מיני כאלה, הוא אמר, ואורי שלף, אני לא אשכח את זה, הוא אמר, ואורי שלף גאון כדורסל, וגאון ביחסי אנוש, אנשים כאלה, מה, הוא הגיע לכולם, לא היה בדבר כזה, באמת.
אז הוא עם הראש שלו הלך, ואמר, הוא בנה את הכל ברוח כזה, ברוח התקופה של תל אביב כזה, אתה יודע, של שחור הלך, הביא להם סט של בגדים, אז רצו להבין להם של ליגה ג', הם לקחו של ליגה טל, כאילו אמר להם, מה קרה לכם? אנחנו לא קבוצה בליגה ג'. הם התייחסו לעצמם מרגע ראשון, כאילו זה, והיה קהל, והיו באים, זה. הוא היה, אני אומר לך, בכל פעילות של הפועל תל אביב, לא הייתה פעילות של הפועל שאולי, המשחקים באירופה, צ'לסי, מילאן, איך קוראים לזה? פרמה, לוקומוטיב, לא, לא. לא? איך קוראים לזה? פרמה לא? מרסיי, לא מרסיי, פריז. כן. כן, משחקים, כל משחק הזה הוא היה. היה בטירוף. אני זוכר היה צריך, כאילו רציתי לנסוע למשחק. עבדתי אז בחברה של תאים קוליים, אז זה היה, כאילו קונברס. הם המציאו את התאים הקוליים, שהיום זה, חצי מאלה ששומעים אתכם, אין להם מושג אפילו מה זה. הצלחתי לעשות כזה תרגיל ביבי ושרה, כאילו עושה פגישה אחת בחמישי, פגישה אחת בשני, ואז אני צריך להישאר את הוויקנד בזה, וככה אני הולך לראות את המשחק. ושם פגשתי את כולם, אבל אין להם תוכניות איפה הם ישנו. אז אני בקומפס, כאילו אנחנו 2 בחדר במלון, 2 מיטות ואורי וכל החבר'ה, 14 חבר'ה, ישנו לנו, כאילו הם באים, נכנסים יחד איתי, כאילו נכנסים לחדר, מתחילים להתארגן, הוא על המיטה, הוא על זה, אורי כמובן בסוף, איך זה נגמר, אורי על המיטה, ואני ישן על הרצפה. זה אורי, היה... לא, גם בלונדון, לונדון זה, הוא בא אליי, נסענו לצ'לסי, ואני היה לי חדר, עם עוד איזה חברה שלנו, וחדר די גדול, דווקא ראיתי חדר גדול בצ'לסי, ואז היא אומרת לי, בשדה תעופה, בוא'נה, אני רואה, תראה מי פה, אמרתי לה מי פה, ואני ידעתי מראש, אורי בא איתנו בטיסה, והוא ייקח אותנו גם זאת אומרת שהוא יהיה איתנו במלון, כי... אז היא אומרת לי, תראה מי פה, אתה לא מאמין, אמרתי לו מי פה, אז היא אומרת לי אורי, אמרתי לה איזה אורי, אמרתי לי אורי שלף, אמרתי לה פה, בשדה תעופה, היא אומרת לי כן, אמרתי לו וואלה, מה עושה פה? היא אומרת לי, לא יודעת. בקיצור, פתאום היא רואה אותו, עולה איתנו למטוס, מגיע איתנו למלון, נכנס איתה לחדר. אז זה היה ככה, היה מתארגן, היה מסתדר. מעניין, הוא היה מסתדר עם עם הכסף הגדול וזהו, איך זה היה פוגש את האופי שלו? אני מנסה תשמע, מה מסתדר? היום הייתה מדבר 10 שנים עברו. ב10 שנים האלה יכול להיות כבר מפטרים אותו, הפועל התיאורה. והייתה מפטרת אותו, ואז היום פתאום הוא היה חוזר בתור איזו התגלות של אופר עיניים מחדש, של אחד שעושים לו איזה תיקון. אתה יכול לדעת מה היה? עזב אותך, נו, מה? צודק. אי אפשר לדעת, צריך נורא... כן, הבן אדם, תשמע, הוא היה פרגמטי. הוא בשביל אליפות, תירות של הפועל. היה אומר, יאללה, נזרום מזה שנה, מה יקרה? מקסימום, במקרה הכי גרוע, מה? לאן נרד? נקבל כבר אליי, מה? 50 כמה עכשיו, משנת 60 מאיזה שנה אנחנו? 69. 69, אין לך אליפות, אז מה אתה מפסיד? מה, איזה הפסד יש לך? אתה מבין? אז הוא היה זורם עם זה. רוצים אליפות. שאלה מעניינת. אז בעונה הראשונה הוא היה מאמן שחקן? הוא היה כאילו שחקן, הוא לא שיחק אף פעם. אוקיי. לא נכון. הוא לא שיחק, לא עלה. הוא התחיל לשחק... לא היה לו כל כך חשק לשחק, כאילו זה היה לצריך לרוץ. זה, אתה מבין, הוא אהב מאוד כדורסל, הוא לא אהב לשחק כדורסל. אוקיי. הוא מאוד אהב כדורסל, לאמן, לנהל, הוא לא אהב את האקט הפיזי, שהם כמזיעים. זה קשה, צריך לרוץ מצד לצד. אז אורי היה יזם מאחורי הפרויקט, הוא בעצם קרא לכולם, לכל הצוות שהתחיל את הפרויקט, ואת כל השחקנים, והוא היה, הוא נרשם כשחקן, אבל הוא היה מאמן, בשנתיים הראשונות. אחרי שנתיים, הוא עבר להיות המנהל המקצועי, ושרון אברהמי, שהוא הביא אותו בתור מאמן, גם כן חבר מהצפון, חבר טוב של אורי, חבר טוב של המשפחה, מונה כמאמן. זה ליגה שלישית? בליגה ארצית, כלומר בעונה השלישית. ליגה ב', ליגה א'. אברהמי היה מליגה ארצית. נכון. וואלה. אברהמי עשה את הארצית, לאומית. ותראה, עכשיו הוא בפרונט. נכון. לא, הוא הגיע כבר כמאמן יותר גדול תשמע, הוא הגיע בגלל שזה אורי. אפילו אדלשטיין ירד לליגה השנייה בשביל הפועל, זה שגם הוא היה כבר... הוא הגיע בשביל אורי נטו, בתכלס שורון, כן. כן, הוא הסכים לבוא. וכן, הוא עשה לו, כאילו, גם בגלל, הוא אוהב את הפועל. הוא גדל בבית כזה של... אז כן. זה הפרויקט. תשמע, אורי ראה לנגד עיניו מהרגע הראשון, לאן זה יגיע, לאן זה הולך, ומה יהיה. הוא גם ידע שיהיה איזה שלב שיצטרכו למכור את
זאת אומרת, יצטרכו להביא כסף מאיפשהו, כי זה לא יממן את עצמו. הוא לא היה, הוא גם כשהקימו את זה זמן קצר לפני שאורי נפטר, היה את החנוכה של חל שלמה, עם השחקנים. כן, כן. זה היה ממש היה חודש לפני, לא משהו כזה. כן, כן, משהו כזה, ממש קרוב. ואז הוא אמר לי שזה הולך להיות אצטדיון בכלל הרבה יותר גדול, שהולכים לעשות הרחבה, עוד 4,000, עוד 3,000, עוד 5,000. זאת אומרת, מראש הוא ידע שזה הולך להיות, ואמרתי לו, מי יבוא? כאילו, הוא אמר לי, לא, הולך להיות מלא. זאת אומרת, תמיד הוא ראה קדימה, היה לו מעוף. הוא פתח להפועל את הטוויטר, עוד לא ידעו מה זה טוויטר, אינסטגרם, כל מיני רשתות חברתיות. הוא היה כותב, היה לו טור בוואלה. היה לו טור בוואלה, היה לנו... להטריף את כולם, היה מתראיין, היה מייצג את העמדות. היה, נגיד, רמי כמה שהוא אוהב אותו, היה להם ויכוחים, היה לו עם ארז ויכוחים, היה לו עם כולם ויכוחים, הוא לא היה איש קל. היה איש קשה מאוד, אבל דווקא בגלל שהוא היה קשה וכל כך ביקורתי, אבל כל כך חד הבחנה, אז גם אלה שהיו מתווכחים איתו, תמיד כיבדו אותו, והיו מקשיבים לו, והיו מוצאים פתרון. וזה, הוא לא היה סתם נגד. היו לו, הדברים שהוא היה אומר, תמיד היה להם טעם. וגם מה שאמרנו קודם, באוסישקין, זה לא שהוא היה שוכב בצד ויורד על כולם. כל ההערות שלו על החבר'ה שהוא היה פותח לנו את העולם, ואנחנו היינו רצים מצד לצד ומשחקים, כל ההערות שלו היו נכונות. הוא היה פותח את העולם כדי לתת את ההערות. הוא היה כאילו בא, היינו בין לשחק בפועל, הוא היה 5 דקות הולך לעשות את המתיחות שלו, יושב בצד, ומיר הערות, אתה כדרו שלך ככה, הראש שלך ככה, אתה משדר את הכל נכון. אז הוא באמת היה רוח החיה מאחורי הפרויקט הזה, והגורם שידע לדבר עם כולם, ולהוריד את כולם לקרקע, ולהוציא מהם את מה שבסוף הפועל תל אביב צריכה. וכשהתחלנו לעלות ליגה, נגיד ליגה לאומית, אפילו ליגת העל, מה היה התפקיד שלו? אז הוא היה המנהל המקצועי, אבל היה סופר דומיננטי. הוא היה תמיד החוליה המקשרת בין ארז אדלשטיין, שהוא היה מוח של כדורסל, אבל הוא לא איש קל, הוא איש קשה, לרמי, שהוא לא איש קל. יש לו גם דעתן, לאוהדים שהם לא קלים, לשחקנים, מתן האור. יש פה הרבה אנשים עם הרבה דעות, עם הרבה גישות שונות, ואורי תמיד ידע להגיע לפתרון עם כולם. זה נשמע חסר תקדים מהצד, אתם מכירים אותו טוב, אבל אם אני נגיד מנתק את אורי וחושב על זה קר, בנהל מקצועי מליגה ב' עד ליגת העל ממשיך, זה נשמע כזה החצי הזוי. עכשיו זה לא הזוי כי אני מכיר את הקונטסט, אבל מבחינה מקצועית, זה חסר תקדים. הוא יכל להיות תקשיב. הוא לא היה עושה שום דבר שהוא לא היה 1,000% בו. זה היה הבן אדם. אם הוא לא היה מאמין בעצמו ב1,000%, זאת אומרת שהוא בעניין, הוא לא היה עושה. פשוט לא היה עושה. עכשיו, בכדורסל אני אומר לך, מבחינה מקצועית, מבחינה זה, וזה שמחון אני גם יכול להגיד. כן. מבחינת ראייה של קבוצה, איך הקבוצה הולכת להיות. היה טעור, איך קראו לו, עדני דגן, שהיינו בהפועל אריה. אז הוא היה המנהל שלהם של הקבוצה, איזה נדבר ככה. אז הוא לא דיבר, היה בסדר. היה לו פיצריה, ואז הוא פיטרו אותו, שאול פיטר אותו, ואמר לו, אתה לא יכול לקבל כסף אם אתה לא עובד בהפועל אריה, ואז העבירו את אורי לעמדת המנהל. ואז הוא היה מנהל, שם אתה ראית אותו, הוא היה מנהל פשוט נאמבר 1. כל המסעדות ליד אוסישקין, היו מביאים לנו אחרי ניצחונות, היינו יושבים שם. כאילו, זאת אומרת, היה לו ראש, הוא גם מבין לאן הכל הולך. איך להרבב את הקבוצה שהיא תהיה כזה תל אביבית כזאת, עם ראש כזה אנדרגראונד, אלטרנטיבי קצת, נגד מכבי, אולי לקח את התוכניות של מכבי, זאת אומרת, היה לו ראש, הוא יודע לאן זה הולך. וזהו, וזה היה, אני חושב שהוא היה נותן לך, גם בסיטואציות מאוד לא פשוטות, היה נותן לך קור רוח, היה נותן לך רוגע. היה אומר לך, יכול להיות שטויות גמורות, אבל היה אומר את זה בטון כזה, שהיית מרגיש רגוע. מה שנקרא חרטט בביטחון. לא חרטט. לא, אני צוחק. הוא האמין בזה, אתה יודע, היה לו חבר עמוס, הם היו מלאים אותו, הוא פיטר אותו, כי עמוס לא האמין שהם יזכו, אתה מבין? הוא האמין, בכל הדברים האלה הוא האמין, היה לו אמונה, כשהוא היה לכם האמונה, הוא הלך עם זה. כן. רוב האנשים, התהליך שלנו זה שאנחנו מופעלים לנו לחצים סביבתיים, מהחברים, מהעבודה, הצבא, לימודים, כל קש, זה ואתה בכוון, כאילו, אתה שם לב לזה או שאתה לא שם לב לזה, אתה נותן להם לעצב אותך, את אורי לא הצליחו. כלומר, הוא למד את המשפטים, הוא חיפף בלימודים. עשה את הסטאז', עשו בשבילו את כל העבודה. וגמר את הסטאז', הציעו לו להישאר עורך דין בפירון, שזה משרד מצוין, לא רצה.
ואז עשו לו שיחה, המשפחה, אתה זוכר, נילי עשתה לו שיחה, סדרה לו ראיון אצל רונל פישר. כן. אז היה, אתה יודע, ואורי הלך, והוא אמר, כן, אני רוצה אותו, ואורי אמר, אני לא רוצה אותו. לא רוצה את החיים האלה. וזה עוד לפני הפועל. הוא רצה לחיות בצורה מסוימת בקצב שלו. היה קם מאוחר, היה, לא נותן לאף אחד להלחיץ אותו, לא נתן למשפחה להלחיץ אותו להיות פרודקטיבי או קרייריסט, זה לא עניין אותו. ואז הפועל תל אביב, הוא מצא שם את הפאשן שלו, את הייעוד שלו, ועשה את זה הכי טוב שאפשר לעשות את זה, והקים אותנו מכלום, באמת מההריסות שלו סישקין, שזה נראה, עכשיו זה נראה כאילו יש רומנטיזציה, איזה יופי. זה יכול גם לא לקרות. זה היה נראה רע מאוד, והדרך למעלה הייתה קשה מאוד, וכל פעם מליגה ב' לליגה א', לאתגרים, והוא נפצע, והוא בין כסף, וזה. זה, סתם, קחו מכבי ראשון, ירדו לפני איזה 3 עונות מליגת העל, יש תקציב הכי גדול, נעלה, לא קל. אני יכול לקחת אותנו לחיובי קצת? כן. אני מודה, אני מכיר את גור לא מעט שנים מערוץ הספורט, את אורי לא יצא לי להכיר באופן אישי. אז אורי, רק שתדע לך, שהפרסומת הראשונה של ערוץ הספורט... אני זוכר. מה אתה זוכר? יש לי את הפרסומת הזאת בעיניים. איזה פרסומת? תספר לי. זה פרסומת שזורקים, איך שהתחיל הערוץ. אז זורקים כדור כזה למעלה, ושני השחקנים קופצים לג'אמפ, אחד אפרו-אמריקאי לדעתי, ואורי שלף. כי היה לו כזה זה, ואז הוא בא נותן את היד של הג'אמפ, ואז אתה יודע, מי שהיה בטלוויזיה זה היה כאילו, וואו, משהו רציני. בכלל הוא היה בכל אירועי תרבות, הוא היה מתערב, כאילו, זאת אומרת, הוא היה מזה. אז אורי אמר, אז הוא היה ככה בטלוויזיה, והם אומרים אותו פתיחת כל זה, של ערוץ הספורט, ואחרי זה הוא אמר לי, איזה חודשיים אחרי זה, שיום למחרת הוא הולך לעזור ליאלי סובול, היה חבר שלו מהילדות, אז הוא הולך ליאלי לעזור לו באיזה קליפ. אז אמרתי לו, קח אותי איתך. אז הוא אמר לי, לא, זה סתם, זה לעזור להם, ללכת עם הפנסים, עם הזה, עם התאורה. להחזיק את הבום. אמרתי לו, אחי, בום, שמום, אני רוצה לבוא איתך, אני יודע, בסוף יהיה. וככה, ואיך שהגענו, אז המנהל להקה אמר לי, אורי, תשמע, יש לנו קליפ, אנחנו רוצים שתשחק בקליפ. אז הוא נכנס כאילו בתור אחד עם בחורה, זה הייתה עדן הראל. זה לדעתי מה שיש לי בראש. פעם ראשונה, שאיך קוראים לזה, ששמו אותה בטלוויזיה, משם הגיע ל-MTV. אנחנו הגענו לאן שהגענו. אורי שלף אחראי על הישראלית הראשונה ב-MTV. אורי פורסט גאמפ הישראלי, עזוב אותך, תאמין לי, אתה לא יודע כלום. בקיצור, כן, אני אומר לך. ואז באנו לזה, ואז גם ואורי אמר לו, ואז ראיתי את החברות הגדולה שלו. הוא אמר לו, תשמע, אני לא לחוץ על להופיע, כי הייתי כבר בערוץ הספורט, אבל זה חבר שלי לחוץ בטירוף, להיכנס לקליפ, וזה, אז בא אליי המנהל להקה, אמר לי, תשמע, היום אי אפשר, אבל בקליפ אמרתי לו, לא, איזה באסה וזה, אז המציאו לי תפקיד. ואז אני ואורי בקליפ שם של זה. חוץ מזה, תדע לך, יש את השיר, של הפועל תל אביב. איזה מהם? אנחנו צועדים עם גבי ברלין. כן. מי בלהקה ששרים? אורי שלף. אחי, הבן אדם, כל דבר, כל נגיעה בפן התרבותי של הפועל תל אביב, הבן אדם היה שם. מנהל מקצועי של להקה תמיד. כן, דיברנו קודם על התכונה הזאת שהוא רוצה לחיות בדרכו. דרך אגב, גם פיתה הוא כזה. לא מתברגנים, חיים את החיים פעם אחת בצורה שבה אני רוצה לחיות ולא נותנים לכל הלחצים, ויש לחצים מההורים, מהאישה, מהסביבה, מהעבודה, שמנסים לעצב אותך בצורה שהיא יותר פרודקטיבית לחברה, וזה לא עניין את פיתה ולא עניין את אורי, הלוואי הייתי יכול להיות חזק כמוהם, אני נכנע לרוב ללחצים האלה, ועוד תכונה נפלאה שהייתה לו, זה איך הוא התייחס לאנשים שהוא לא היה צריך אותם. מלכנו יש גם כן חולשה, וגם אני ככה, לאנשים שאני יותר צריך אותם, אני יותר נחמד, אנשים שאני פחות צריך אותם, אני מודה ומתוודה, אני לפעמים פחות לצערי. אורי לא ככה. היה יכול להיות לתפוס... השומר בקניון. השומר בקניון, השומר בגן של הילד, השוטף כלים, you never know. לא רק זה, גם כל מיני. ומצד אחד מישהו שהוא ממש היה צריך אותו, היה יכול להיות אנטיפט מוחלט. להפך. ברגע שהוא היה צריך מישהו, היה אנטיפט מוחלט. תכלס. יפה. אגב, תכונת אופי נהדרת. זה מסביר קצת את אתם אומרים שהוא רמה מקצועית של ליגת העל, זה קצת מסביר איך הוא היה בליגה ב' מנהל מקצועי כשהוא ברמה של ליגת העל. נכון, לא עניין אותו להיות מנהל מקצועי בליגת העל.
עניין אותו, הוא גם היה שחקן טוב, תשמע, הוא היה גם שחקן. פיתה. בתיאוריה, הוא היה שחקן נהדר, הוא ידע. לא בתיאוריה. במציאות. אני אומר לך שגור כבר היה שחקן כדורסל מקצועי, רציני שם בליגה, קורא את הליגה. פיתה, אם אנחנו נפרגן יותר מדי, אנחנו נאבד אמינות. לא, אמיתי אני אומר לך, הוא לא יכול להכחיש את זה. הם משחקים 1-1, הוא היה קורא אותו, באמת. אבל כמה שנים גור יותר צעיר? 1.5 שנה, שנתיים, מה, כלום. בגיל הזה זה המון. מה זה המון, אחי, אל תגזים. אחד בן 16, שני בן 14. אבל אתה בנבחרת ישראל, הוא משחק בנבחרת חלת קשר, נו, מה אתה מדבר? רגע, אורי כשחקן, איפה הוא שיחק? מה, אנחנו לא יודעים. מה זה, אל תעשה ככה. פיתה, אנחנו מגזימים. אתה לא מגזים, תקשיב טוב. הוא דבר ראשון, התואר האחרון של הפועל תל אביב. היה לו מוב אחד, היה לו 2 מובים, סליחה. אני אפשר? 2 מובים. לא, אבל לא, אל תנמיך לו. אז אנחנו בתקופת הוידאו-טייפ, והשחקן הכי טוב בעולם היה קרים. לא קרים. אקים אלייג'ואן, אקים דדרים אלייג'ואן. היה לו מוב, שהוא היה כאילו סיים, רגל לפה ורגל לפה, ואז מטעה ונכנס, אורי ישב איזה חודש רצוף, ראה את זה בלופ, ריוויינד, פליי, ריוויינד, פליי. מה, משחק, איזה נדע משחק? 3-4 כזה? 5, מקבל את הכדור בדרך לסל, עושה לך את זה, שזה עבד, זה היה יפהפה. המוב השני, שזה גם מוב של גור, זה הולך ככה, לוקחים את הריבאונד, הרכז אומר, תן לי את הכדור, תן לי את הכדור, שום דבר, הוא שולח אותו למעלה, עכשיו הוא רץ, מוביל את המתפרצת, אבל הוא לא רץ מהר, כי אם אתה רץ מהר, אז מישהו בא לשמור עליך, הוא רץ לאט, כי אתה בטוח שהוא הולך למסור למישהו, ואז כזה שהוא באזור 3, פתאום נותן צד אחד מהיר, גומר בלאט. זה היה המוב של אורי, שגור חיכה אותו, וזה היה המוב הכי אפקטיבי של גור שלב, שהם אז זוכרים, כאילו מה, הוא לא היה קלעי, מה גור היה? שחקן נפלא, שחקן נבחרת ישראל, לא יודע, 100 הופעות, שחקן מוביל במכבי תל אביב, זה היה המוב שעבד ביורוליג. לרוץ, להוביל את המתפרצת, שנייה אחת נרדמים, מוב איזה מהיר, ככה, זה היו 2 המובים של אורי, שהיה איש נפלא, ושחקן, לא נכון, פיתה, סיכון יש לי הרבה הערכה. אין כושר גופני. אין כושר גופני. אני לא עובד שום אמינות. חושב שהוא יותר חכם מהמאמין. אני אגיד לך משהו, תשמע, דבר ראשון, עם כל הכבוד, התואר האחרון של הפועל תל אביב, הבן אדם היה שחקן במוצא. היה נער פוסטר, אבל היה, זה נכון. מה זה נער פוסטר? היה מחבר מלמטה. מי יצא? דיוויד טרטקיל, אתה? רלף קליין? אנחנו יצאנו. לא פיקסו. היה מועדון, היה גם מועדון אלבי ל-58, ולא ידעו, היה אלבי ל-56. בדיוק הגיע די.ג'יי זובי מניו יורק, עם... אתה יודע שתשמע עכשיו זה קטע מבובה של לילה עכשיו, אתה מספר לנו. זה האמת אבל. די.ג'יי זובי. לא, אני די.ג'יי זובי, הוא הקים את קרמבורק קורצארץ, שהביאו את התקליטים של כל המוזיקה האלקטרונית לעיר, הוא שהיה בעולם הוא הביא מניו יורק את המוזיקה האלקטרונית, והלכנו עם דיוויד טרטקיל, אני ואורי, אני זוכר. והיינו שותים איתו וזה, והייתי אומר לאורי, לא נעים, הבן אדם כאילו מוציא עלינו 100 שקלים, הוא אמר, עזוב אותו, יש לו $אלפי משכורת שיזמין אותנו. זה זכה באליפות ב-NBA. כן, עם הסלטיק. הוא לא עניין אותנו NBA. לא, אני אומר, שהיה לו כסף של, כן, פנסיה של... אותך היה מעניין NBA, את זה, את שמחון NBA. את אורי לא עניין NBA, אורי עניין אותו שיש בן אדם שאנחנו יוצאים איתו לשתות. והוא משלם, הולכים איתו, זה, אי-פופ, שמי-פופ, מביאים לו כל מיני הטרפות, אסי ג'אז, כן, הטרפנו לו את הראש. כמה הפריע לו שגור היה סמל מכביסטי כזה? א', הוא לא היה סמל, זאת אומרת... הוא בעיניהם. הוא התהווה לנו כסמל מול העיניים. תראה, בוא נגיד לך משהו, האמת. אני, גור, גמר לי את הכדורסל בתכלס, כי... אני מכיר את הבן אדם, אני לא יכול ממש לסנוע אותו, ואז בתקופה ההיא... הוא גם יש כזה נחמד, שבכלל אפשר לסנוע אותו. תשמע, אני אגיד לך משהו, הוא היה כאילו משפחה שלי, אז מה אני יכול? לא, אני שואל אבל על אורי, כמה זה הפריע לאורי שהאח הגדול שלו, הוא קפטן מכבי תל אביב. אח שלו, הוא לא היה אח שלו הגדול, אורי. אח שלו הקטן, סליחה. אח שלו, כן, יש לו אח יותר גדול גם, ענבל, אבל זה לא הפריע, תראה. אורי לא סבל את מכבי תל אביב. אורי סנא את מכבי תל אביב. היינו מקבלים כרטיסים, היינו הולכים אני ואורי למשחק, מקללים את שימון. לא מקללים את שימון, אבל היינו מודדים את הקבוצה השנייה, ברור, כאילו, וזה, והיום שגור מסר להוא שם בז'לגריס, זה היה יום קשה מאוד בשבילי בשביל אורי, ואז גור הלך לשתות, זה היה יום חמישי, הוא הלך לשתות בלילה, ואז אנחנו נסענו לצפון, יום למחרת, אז הוא אומר לי, תשמע, וגור הוא שתה, והיה צריך להגיע לאשתו, שהיא גרה גם כן בצפון, לצרוכת ערב, סיפורי קיבוץ גבת. כן, תהילה וניצחון,
לפועלו ההירואי, בקיצור, ואז אורי אומר לי, תשמע, גור רוצה לבוא איתנו לצפון. אמרתי לו, אחי, תשמע, אני לא יכול להיראות איתו, כאילו, זאת אומרת, זה אם אנחנו רק נוסעים אותו, לוקחים אותו באוטו, מורידים אותו שם בקיבוץ. לא עוצרים, לא שום דבר. לא שום דבר. חלונות שחורים. חלונות שחורים. ככה היה, כן. תשמע, אורי, יותר משואב הפועל, הוא לא סבל את מכבי, אבל הוא דווקא כיבד אותם, כי הם, בצמתים המרכזיים בחיים שלו, הם דווקא היו טובים, בסדר איתו, וזה שגור, מה, לאן הוא ילך? לאן רצית שהוא יצחק? לא, היה לי ברור שהוא יהיה. איפה הוא יהיה? מה, גור, הלך עם הקריירה, מה לעשות? לא, אין לי, אתה יודע. היינו מלווים אותו, מקווים שיצליח, ושמכבי תקבל בראש. מה אני אגיד לך? מה אתה חושב שזה הפך אותו להיות אחד ששם תמונות של מוני פנן בבית? לא היה לו. אבל מה שכן, תדע לך, אולי בגלל שהוא גדל בבית של כדורסל, שורה שהם כולם היו ביחסים טובים, עוד בשנות ה-70, כי אבא שלו היה הרי בזה, אז הם הכירו כל אלה ממכבי, אמנון אבידן, כל אלה וזה, הם היו חברים שלהם. אז בגלל זה לא היה אצלו, הוא לא שנא את האנשים, הוא שנא את המועדון, הוא לא שנא את האנשים. יפה, אישה טובה. תגידו, מה לדעתכם היה הישג השיא של אורי בהפועל, או רגע גדול? אני חושב שהישג השיא של אורי בהפועל זה שהוא לקח קבוצה, את הקבוצה מתה, והביא את הרוח שלו, ואת האופי שלו, ואת היכולת שלו, ואת הידע שלו בלהיות תותח, ביחסי אנוש, כוח אדם, ניהול, ולתת לניהול להתנהל בלי לנהל אותך, בלי לשבת לך על העורק ולבלבל לך את הראש. בלי להתאמץ, כי הוא בטוח בעצמו, זאת אומרת, הוא היה מנהל דגול, הוא ידע איך לנהל, הוא ידע איך לעשות את הדברים. יש לך רגע? כזה משהו כאילו... לא, אני חושב שזה תהליך, זה לא של משחק אחד שניצחנו, אני חושב שעצם זה שהוא לקח משהו שנראה אבוד באותה נקודת זמן, גייס סביבו אנשים שלכאורה, מה הקשר שלי להול, ושל להול, מצא דרך לרתום את כולנו לתוך הדבר הזה, זה הישג נפלא, ואנחנו 10 שנים אחרי פטירתו, ועדיין עשינו מסיבה השנה, כמה אנשים היו פיתה? היו הרבה. כאילו, האולם מלא, ועדיין הקהל זוכר אותו, לא רק החברים הקרובים, ולא הרבה אנשים יש להם את היכולים, אנשים שלכאורה, אתה יודע, היו לא הרבה אנשים 10 שנים אחרי פטירתם, כל כך הרבה אנשים אוהבים אותם וזוכרים אותם, ועושים עליהם פודקאסט. זה לא מובן מאליו, במיוחד שהוא לא היה מתרצה, כלומר, הוא לא היה נחמד לאנשים, הוא לא היה לו שום דבר לתת לאנשים, זה רק בגלל האופי שלו, וכולם התאהבו בו, וכשהוא אמר לך כבר איזו מילה טובה, כי רוב הזמן, נגיד, מתוך 10 דברים שהוא אומר לי, 9 היו ביקורת. הוא היה משגע אותו, הוא הרג אותו. כן, אבל הפעם הזאת שהוא אומר משהו טוב, מחזיקה אותך, נותנת לך עוד חודש. תעביר ל10 החדשים, כן, ל10 הבעייתיים. כן. אגב, שמחון, אתה פה עם ספר. מה, תספר לנו מה זה הספר הזה? אז כשאורי נפטר, לכבוד יום השנה, אז כתבתי ספר לזכרו. עכשיו השנה אנחנו עושים גם, שמחוני, באמת, תתעורר. פנזין, אמרנו. פנזין? פנזין, כן. אתה יודע מה זה פנזין? מוכר לי, השם. אנחנו עושים פנזין. בלומפילד של פעם, זה אנחנו לוקחים את... פנזין כל משחק. מגזין כזה. כן. אנחנו לוקחים שם את זה, מיטב הכוחות, ואנחנו נעשה פנזין, ואנחנו גם, חכמי יעשה בבית שלו, פינה כזאת, אתה יודע, קיר, פינה בזה, כי בבית של חכמי הוא בעצם חשב על הרעיון להקים את הקבוצה. אז אנחנו הולכים להקים שם, כמו בבית זה פעל שי עגנון, נעשה פה, כן. במקום זה אורי שלף יצד את הפועל תל אביב, את הפועל יחד עם כמובן רמי ושמחוני וכל הגדולים. אני קורא גם לאנשים הטובים באולטרס הפועל, גם לעשות שם אולי איזה גרפיטי ככה. כן, נכון, אני אז בזמנו אמרתי, בזמנו איך שאורי נפטר, אז חכמי אמרתי לו, בוא נשים על הבית גרפיטי של אורי סטייל, אתה יודע, כמו דיוויד באוי שם בלונדון, כל השטויות האלה. אז, אבל אמא שלו לא רצתה, אבל נעשה פינה כזה, משהו כזה, כן. ואז אפשר להביא גם את האולטרס שיעשו זה. לא, אבל זה בניין לשימור. נראה, יהיה בסדר, אל תדאג. אז הרעיון היה משהו שאני רציתי שישאר, כי שני הילדים שלו הם יחסית
גלי וניבי, הם היו מאוד צעירים כשאורי נפטר, וגם את אמא שלו שאני במיוחד אוהב את נילי, שיהיה משהו שאפשר ככה לדפדף בו, להיזכר גם בתמונות, גם בסיפורים, אז עשיתי ואני שמח שעשיתי את זה, השווה את המאמץ. מדהים. בן כמה הוא היה כשהוא נפטר? באיזה גיל? 42. 42. וואו. קצת. במשמעות החיים, לא? נכון? זו התשובה למשמעות החיים, בנזיר שמחר את הפרארי שלו? 42. לא יודע. לא משנה, שנייה של... לא יודע. רובין שרמה? כן, אני חושב שכן. לא, אבל מה אני אומר לך, באמת, לי זה שינת החיים. באמת, דוגרי, כאילו... המוות של... היום של... מה, תסביר למה. לא יודע, פתאום הסתכלתי על הדברים אחרת. כאילו... מהרגע שהוא נפטר. אבל, גם, תשמע, אורי, בגלל שהוא כל כך היה עם ראש קדימה, אז עד היום הדברים שהוא עשה, כאילו, הם רלוונטיים גם להיום. מהדהדים. כן. כן. יש לו איש של קאץ' פרייזים. שוב, אני אומר, לא הכרתי אותו באופן אישי, רק מסיפורים ומחברים ומסביב, אז דרך ברגר קיבלתי את תתקדם. כן, תתקדם. כאילו, יאללה, אל תעשה עניין, תתקדם. ואני אומר את זה המון, אפילו בלי להכיר אותו. כן, המון דברים קטנים, כמו נגיד אירועים, תמיד אומר, צריך להגיע מוקדם, כי האפיטייזר זה הטעימים, הם הרבה יותר טעימים מהמנה העיקרית. זה סתם כאילו, וואלה, אבל זה נכון, מאז אני קודם כל מגיע, אתה יודע, אוכל את הבנים, לא נגע מנה העיקרית. דברים קטנים כאלה שהוא היה כל הזמן שם לב אליהם, לא, גם אורי, באמת, הוא היה הרבה מעל הכדורסל, הוא היה כל הזמן מתעניין בדברים, כל מיני תופעות עירוניות, תופעות זה, הכל עניין אותו. אתם אמרתם, נראה לי פיתה, אמרת שאורי לפני הכל היה אוהד הפועל כדורגל. כן, ברור. יש לכם סיפורים כאוהדים של הכדורגל? דבר ראשון, אורי ואני ניהלנו, היה כיתת הלימוד של הפועל תל אביב בכדורגל, וניהלנו אותה, זאת אומרת, הביאה איזה אחת איזה מישהי עבדה שם, והיא אמרה לנו שהיא עובדת בהפועל תל אביב בכדורגל, בכיתת הלימוד, אז זה בדיוק היה פרויקט חדש, עם איך קוראים לו סמי סגול, והבן של אורנשטיין, איך קראו לו? מוטי אורנשטיין. מוטי אורנשטיין. לא מוטי, היה לו בן גם, או שמוטי זה הבן. מוטי, אם הייתה לו איזה מורה, אחרי זה נהייתה אשתו, מהכיתת לימוד, כן. כן, כן, אני זוכר. ואני רציתי לפטר אותה. ואני רואה, הוא לא נותן לי לפטר אותה. יצא לי מכל החורים, באמת, שיגע אותי. ואני ואורי, את מי לא לימדנו? איך קוראים לו? ביברס נתחו, היה תותח. אבל עד ביתר ירושלים בילדותו. כולם, באמת, ממש. כל השחקנים הגדולים של בן סער רצה ללמוד אנגלית כדי לצאת לחול, כבר בכיתה ג' כאלה. אז היינו מנהלים את הכיתת לימוד, והיינו חולים על הכדורגל. שלא הסתבכת עם אמא שלו, שלא שמה עליך. לא, הוא רצה ללמוד אנגלית, נתתי לו. ופיני בלילי, היינו מביאים אותו, שיחתום לילדים על המחברות, כל מיני דברים כאלה, הפעלות כאלה, כי היינו רוצים לראות את פיני בלילי, לא בגלל הילדים. והיינו עדים שרופים, והיה לנו מנוי, היינו הולכים משחקי בית, חוץ, הכל. היינו נוסעים משחקי חוץ, בעיקר פעם היה משחק בגרין, בנצרת עילית. היינו נוסעים גם בעיקר ללכת, אתה יודע, שם לכל מיני ברים ומסעדות וכאלה, וגם לראות את הפועל, ואחרי זה היינו נשארים בצפון. אבל היינו כל משחק, בית, חוץ, חורים. הוא גם היה ממש, היה אוהד מעורב. היה בן אדם... גם אצלנו הכל התבטא, אם הוא הפועל או לא הפועל, אז באותה תקופה. אחרי זה ראינו שיש גם הרבה חרא בתוך הפועל. בסדר. אבל אז היה לנו עולם כזה אוטופי, שאם הוא הפועל הוא בסדר, אם הוא מכבי, אז הוא מכבי זה קצת פחות. אני גם הייתי ככה כילד. היינו. כן. אבל היום אנחנו ביניהם הכל הטוב. לא בדיוק, מה זה הפועל? מה זה כל הפודקאסט הזה? למה אנחנו אוהבים את הפועל ולא אוהבים את מכבי חדרה? אבל לכן, לא יודע אם למכבי אין פודקאסט, אני אמרתי לך, אני לא בעולם פודקאסטים. לא. גם למכבי יש פודקאסטים. למה אנחנו כל כך אוהבים את הפועל? למה אתה אוהב את הפועל? למה אתה לא אוהד של... מה מושך כל כך הרבה אנשים, את הקהילה המטורפת, כל כך גדולה, כל כך חזקה, לעוד את הקבוצה הזאת, הרי זה לא... בלי הצלחות. הנה, אני נגיד, תראה, אני אתן לך דוגמה, אני נגיד אני רק אשלים את השאלה, מאוד קל לי להבין מישהו שועד את מכבי תל אביב. קל לי. גם היה לי קל להבין אותנו, כשהתחלנו את כל הסיבוב הזה, היה מאוד קל להזדהות איתו, אבל זה יותר גדול מזה. מה גורם לכל כך הרבה אנשים לבוא לראות קבוצה בליגה השנייה בכדורגל? זה מה שאני אומר לך. מה? בוא תענה לי, תסביר לי. תשמע, אני לא הלכתי לספורט, לכדורגל, בכלל לכדורסל, לספורט, זה לא עניין אותי כבר. מה שאורי מת, ירדתי מזה. גם כשאורי חי, תכלס כדורסל לא כזה עניין אותי.
המעניין אותי יותר לבקש ממנו כרטיס, לשגע אותו, אתה יודע שהוא לחוץ, בדברים האלה. בשביל להזמין אותו. כן, גם הוא לא כזה התעניין בכדורסל תכל'ס, זה לא... ההוויה מסביב, האוהדים, הזה, האנשים האלה. אבל נגיד ליגה 2, אני מעדיף את ליגה 2, יום שישי בצהריים. פצצה, תשמע, אתה הולך. מגיע פייבוריט כל שבוע. לא, זה לא מעניין אותי, זה מה שאתה לא מבין. לא אני ולא אורי, לא עניין אותנו הספורט עצמו כספורט. זאת אומרת, אורי, כשהוא היה בתחום הכדורסל, אז הוא היה, עניין אותו, כן? עניין אותנו יותר מסביב, כל ההוויה עצמה, אתה מבין, אז ליגה 2 כזאת, זה בשביל אורי, היה יותר מאליפויות. אתה מבין שכל יום שישי יש לך 10,000, 12,000 איש, הוא יכול ללכת לשתות איזה משהו לפני המשחק. אירופה, כרטיס טיסה ב-30 שקל. באמת שהיום זה ממש אירופה, להגיע גם ביום שני, שלא שישי, יום שני, אתה מגיע ברכבת הקלה. יום שני אני לא מגיע. לא, אני אומר, רכבת הקלה, ברים מחוץ לבלומפילד, שותים בירה פה, בירה שם, מגיעים. נהדר. הרי, כדורגל צריך לראות אחרי 2 בירות. כדורגל וסנובורד. נכון? אחרי 2 בירות. עזבו אותי מליגה לאומית, בלי לעלות ליגה כבר. לא, אתה תתבגר, יבוא לך, תבין. אני אומר לך אמיתי, אני מבחינתי... אני מסכים. תן לי קבוצה 10 שנים בליגה שנייה, ככה, אבל שהקהל מגיע. לא, אבל אנחנו רוצים אליפות. בכדורגל, כן, בטח. וגם כן, בכדורגל, בטח, מה? מויז הזה נראה לי מוח, תשמע. תגידו, לקראת סיום, אם הייתם יכולים להגיד משהו לאורי היום, עולה לכם משהו לראש שאתם רוצים להגיד לו? מה שהיינו, תשמע, דבר ראשון, אני רוצה להגיד לך שהרבה פעמים, הרבה מאוד פעמים, יש לי הרבה דברים להגיד לו, זאת אומרת, דברים שטותיים כאלה שלנו, שאני רואה איזה משהו שרק איתו הייתי זה, אבל להגיד לו, מה להגיד לו? היה אומר לך בדיוק משהו זה, שהמקום הזה זה חרב לבן, ואיך זה נראה, ומה אתם מתעסקים בשטויות האלה של זאת אומרת, תתעסקו, הכל טוב, וזה, ובאמת חשיבה חשבונאית, הנחתה אותו כל חייו, וזה היה נר לרגליו, מה יהיה, כן? אבל תהיו קצת יוגים, בואו ננסה לקחת את האליפות עם האופר ינאי הזה, עם האנשים האלה, ובאופן כללי, הוא היה מתאהב את מה שהוא רואה פה, את זה שהמדינה הזאת, לאן היא הולכת, זה היה מגיל אותו, אבל הוא לא היה מאבד תקווה, והוא היה מוצא את הדרך. היה נשאר פה, אני מאמין. כן. כן. אני הרבה פעמים, אני מתנדב בעמותה, אז כמעט כל החלטה שיש, אני אנסה לחשוב, מה אורי היה אומר, מה אורי היה חושב לפני שאני מדבר, והרבה פעמים אני גם הפוך, אני אומר, משהו פה ממש לא בסדר, ואיפה אורי שהיה עוזר להגדיר את כל המשהו הזה במשפט אחד, ואני מרגיש בבטן שמשהו לא בסדר, ואני לא מצליח תמיד, אין לי את היכולת שלו לתמצת את זה למשפט אחד שאומר את מה שכולם מרגישים וחושבים, אבל לא מצליחים להכניס במדויק לתוך אמירה אחת ברורה ופשוטה. אתם תארים את אורי כאחד שתמיד יודע מה להגיד, יש לו מין מצפן פנימי כזה מאוד שקול, מעניין אותי אם בטוח חוויתם אותו ברגעים פתאום רגישים או פגיעים שלו, או ברגעי משבר שלו, מעניין אותי איך שם הוא היה. יש לכם סיפור או משהו עליכם? בקרוון היה לך משבר איתו, בטקס זה, כן, היה לך משברים איתו. תעשה כזה טייטל, הקרוון. גם לי היה משבר איתו אחרי הקרוון. אוקיי, זה הולך ככה, נסענו לראות את היורו בפורטוגל. עכשיו, היה מבצע, כאילו, היה קשה מאוד להשיג כרטיסים, אמרו סיכויים מאוד נמוכים. אז 2012? 2004, 6. לא, עם רונלדו, לא? לא, זה לפני שרונלדו נולד. מה פתאום? 2012 לדעתי. לא, לדעתי 2004. שהם לקחו. לא, זה 2004 לדעתי, 2006. עזבו, נחתוך בשידור את השנה. ניקח את הנכון. אני אומר לך, זה 2004 או 2006, בדוק. אוקיי, אז אומרים, חייבים להשיג כרטיסים, מתברר שקשה מאוד להשיג כרטיסים, אבל יש איזושהי הגרלה. אורי אומר, אוקיי, חבר'ה, צריך... יזם, עוד פעילות של יזם. אומר, אוקיי, גלעד, אני צריך לדבר עם ההורים שלך, דיבר עם ההורים שלי, שכנע אותם לתת הכרטיס אשראי שלו. דיבר עם נילי, דיבר עם גור, דיבר עם פיתה, דיבר עם ההורים של פיתה, דיבר עם זה. אחותו מהייטק 6 כרטיסים. אסף את כל הכרטיסי אשראי. הדודות, פתחו חשבון. דודה חני, דודה שנייה, כל אחד 4 כרטיס. כן, עכשיו, ניגש 2004, ניגש גדול פיתה, ניגש להגרלה, זכה בכל הכרטיסים. נתקע עם 40 כרטיסים, חבילות כל חבילה, 15,000 שקל, בכסף של 2004. שיורד מהחשבונות. יורד מהחשבון שלך צריך לזה. שנה הוא ניסה להיפטר מהכרטיסים, בסוף עם מה שנשאר, החלטנו אנחנו נוסעים, כי נשאר מלא. נשאר המון כרטיסים. עכשיו, אורי היה יזם, אבל
לא, פיתה ואורי לא היו הכי פרקטיים. למה אתה מדבר עליי? רק שנייה, לקחנו קרוון, אבל מתברר שקרוון מתאים ל4 אנשים, 6, כמה הם? 7? אבא של שמחוני היה גאון. אז הוא... עכשיו, אף אחד מאיתנו לא יודע לנהוג בקרוון. אז כל סיבוב, כאילו, כשאתה בהיווי זה בסדר, אחר כך נתחיל להיכנס לעיירות הציוריות, כמו שזה, כל סיבוב, פה אתה מוריד ראי, פה אתה מוריד שריטה, פה איזה שריטה, פה אתה שובר פנס, ככה. עכשיו, אף אחד מאיתנו לא יודע לתפעל שירותים בקרוון, לא יודע לתפעל מקלחת בקרוון, אחרי 3 ימים, השירותים סתומים, הקרוון מסריח, אין מקום לישון, פיתה ישן, יש נהג, דשבורד. ישן ככה, לידו עוד אחד ישן ככה, ופיתה ישן, כאילו, ישן על האמצע, בין הזה, כאילו. אנשים, סיוט, ואז, יומם לפני הסוף בערך, אמרתי, אני לא יכול עם זה, הם הלכו לאנשהו לשתות, נשארתי, עשיתי סדר בקרוון, ניקיתי, שפכתי, רוקנתי את הזה, וחלק מהסדר, זרקתי לו בטעות את הסמים. היה לו חשיש, כן, קנה בפורטוגל, חשיש, היה מבסוט מעצמו. הוא חוזר, אני כולי גאה, עומד ליד הקרוון, הסתכלו. מה עשה לו איזה לינץ', לא ראיתי. וואי, איזה לינץ' עשו לי. מה כן, כל מה שאופר ינאי עובר עכשיו, שידבר איתי, מה הוא עשה לי. טרור עשה לי. כן, לא, היינו... זה היה הפעם שהוא הכי הוצאתי אותו מהכלים, זה היה שעשיתי סדר בקרוון. בכלל בקרוון, שמחוני אמר לנו אחרי, אבא של שמחוני היה באדם רציני, אז בקרוון שמחוני אמר לנו, אחרי איזה כמה ימים, שאבא שלו אמר, שאם אתה רוצה לאבד 4 חברים של 20 שנה בשבוע, קח אותם לקרוון. אז אמרתי לו, עכשיו אתה אומר את זה? ובאמת שחזרנו מהקרוון, היה משבר גדול, והוא לקח אותי לשיחה של כאילו, שזהו, נפרדו דרכנו, כן? שם בשוק הכרמל. קרוון של 2 מיטות, 7 אנשים. אתה היית איתנו שם. כן, כן. וזהו, והוא בא להיפטר מאיתנו. ממני בטוח, משמחוני כזה, הוא הביא אותו כאחד, כאילו, שיראה לו, שיראה מה יקרה לו, אחרי, כאילו, אם הוא יהיה כמוני ככה, מורד בקרוון. אז הוא בא, והייתה שיחה כאילו קשה, אבל אחרי דקה, שתינו בעיר, והמשכנו קדימה, לא, אולי נתקע, לא עניין את השטויות האלה, לא. סיפור גדול. לא, תשמע, אורי, תותח על, אני אומר לך אמיתי, באמת, תותח. תותח. חסר. באמת חסר. יאמר לזכותו, כמו ששמחוני אומר, שתשמע, נגיד, היום אשתו אומרת, וואלה, תשמע, כל מה שאורי אמר, הוא צדק. כל הגישה שלו לחיים הייתה נכונה, אתה מבין? כל ההסתכלות שלו, ידע מה עושה, היה לכיפק, באמת, אחלה אורי. אז בלעדיו לא היה היום, כל מה שיש לנו היום, עם הרבה טוב שיש והקצת רע שיש, בלעדיו לא היה את זה. היינו עוד מועדון, היו הרבה מועדונים מפוארים הרי שהתפרקו, ואני חושב שבלי אורי, כמובן היו עוד הרבה אנשים עם הרבה תרומה מאוד גדולה, אבל בלי אורי, אני חושב שזה היה הסוף של הפועל תל אביב ב-2007. זה מדהים להגיד על בן אדם אחד, ומה שהפועל היום, ולא רק היום, גם לפני כמה שנים, וכל הקהילה, על בן אדם אחד זה מטורף. כן. המשיח של הפועל. אבל גם, תשמע, בתכלס, הפועל לפני שהתפרקה, כשהפועל היה אוסישקין, זה כבר לא היה קהל בכלל. מה בסוף? לא היה כלום, היה על הפנים. טוב, אנחנו עשור אחרי, פרק לזכרו של אורי. היה כיף לשמוע סיפורים. תשמע, יש לנו מלא סיפורים, תקשיב, אני אומר לך אמיתי. אדוני, עוד שנה נבוא לפה לא, סתם, אתה... תרשום אותו, כי האורח חוזר, תרשום אותם בכלל. לא, אני אגיד לך משהו, אין מצב אחד שהייתי בה, פשוט שמחוני התקשר אליי, הייתי במסעדה, לא שמעתי כלום, נשמע לך, ואז הוא אומר לי, תשמע, זה פה. דבר אחד לסיום שלא דיברנו, אחד קטן קצרצר, איש המשפחה שהוא, עוד זרקנו פה את תמר, וקצת על זה אתם... כן, תשמע, אורי, הוא היה אבא תותח, באמת תותח. לא רק אבא, בכלל איש משפחה תותח. איש משפחה תותח, לא, אני אומר... כולם. לא, על תמר ברור, כן. תמר ברור, אבל אני אומר על... מה, רגע, אתה יודע מה, אתה צודק. עם עמית, כולם, תשמע. הוא היה דבק משפחתי מטורף. בכלל יש לו משפחה מטורפת. משפחה נהדרת. נהדרת, משהו מיוחד. אבל אורי, באמת, הוא היה שם...
דבק, חזק מאוד. הוא היה איתם באמת. הטריף את כולם. הטריף אותם, שיגע אותם. לא, אבל שיגע אותם חיובי כזה, היה נותן להם, אח שלו היה שומר בקיבוץ, יש לו אח גדול, אינבל, היה שומר בקיבוץ שם איך קראו לחור הזה? קיבוץ, בעוטף עזה שם ליד זה. נו, היינו נוסעים, הוא היה שומר, היה עושה לך למנואלה, חזיר כזה בר, הוא היה יורה בו, היה כזה, זה אחד עם חוויות מסרט מטכ"ל של פעם, היה מוריד את החזיר, מקלף אותו, כל מיני שטויות כאלה, עושים מנואלה, יושבים שם בלילה, כל דבר, אתה יודע איזה אירועים הגענו, הזיות, באמת. ודרך אגב, אז כשהפועל אוסישקין שיחקו נגד קבוצה שם בדרום, שער הנגב, אז אורי ארגן אחרי זה את אינבל, הוא עשה לאש, לשתי הקבוצות ומשקאות, כמו באנגליה, שהקבוצות מציימות את המשחק, היה לו הרבה מהפולקלור הזה. הוא מאוד אהב גם את היה, איך קוראים למסעדה הפולנית הזאת, שנתנו לכם מאוכל? ב-VIP. אתה לא זוכר את זה? גם עופר יוריד. למה שעופר להחזיר את האלה הפולנים מה-VIP? זה גם צריך לשאול, שאלות ברומו של עולם, לא סתם דברים. למה זה? למה יד אליהו? איפה אוכלים אחרי המשחק? בתוך הזה. אז איך קראו לבן אדם? סנדר. תבינו, הוא אהב את הפולקלור, כאילו, וכשסנדר היו נגיד על האוכל של ה-VIP, הוא נגנב, זה עשה לו את החיים. כל מיני דברים כאלה, היה איש של פולקלור. איש משפחה. המשפחה, שאלת. אבל לא איש משפחה שעושה את מה שאיש משפחה צריך לעשות, אלא אהבה אמיתית לכל מה שעניין אותו, לשחק, לדבר, להגיע לאנשים, לבקר אותם כשצריך, לרדת על כולם כשצריך. לא, גם היה ניו אייג'. תשמע, מה שהיום הולך, כזה שאתה יודע, שאתה מדבר עם הילד בגובה שלהם, כאילו הילד הוא בן אדם, כי הוא בן אדם. והדברים האלה, וזה, לפני עשור זה לא היה, אנשים היית רואה אותם, מדברים כמו איזה סבא עיראקי בן 90 שרואה ילד ומדבר אליו לאט כזה, לא, אורי, אתה מדבר איתם בגובה העיניים, היה לכם בן שלו לאימונים, למשחקים, היו הולכים ביחד, ממש, שניים כאילו טנגו וקש, ממש, היו זה, הוא היה גדול, היה תותח, באמת, חבל הזמן, עד היום איתנו. יפה. טוב, פיתה ושמחוני, תודה רבה שבאתם. אופיר ופיש, תודה רבה שאירחתם אותנו. תודה לכם. כבוד גדול לנו. יאללה, חבר'ה. תודה רבה, בהצלחה עם הפודקאסט, אחלה פודקאסט יש לכם. זה היה הפרק השמיני של הפודקאסט הפסנתר האדום. שלחו לחברים, תשמעו.